אריק, התייחסותכם לצוות הרכב השופטים. ראינו שהחליפו את הרכב השופטים, אבל עוד פעם שמו הרכב לא מתאים, שזה כאילו פעם לעשות מאיתנו צחוק גם להחליף את הרכב השופטים, אבל בכל זאת להשאיר אותו כזה שלא יכול לפסוק עונש מוות, אז אנחנו עכשיו לא נגיע לפה. נמשיך לפעול בדרכים שאנחנו יכולים. איזה דרכים יישארו לכם? להמשיך לעזור את הציבור, להמשיך לעזור למשפחות שיהיו במצב הזה בקרוב מאוד, אני מאמין שעוד משפחות ייכנסו למעגל הזה, להמשיך להיאבק על זה. יש לנו, אנחנו כבר עשינו את כל הדרך, אף אחד לא יכול להגיד שהקבינט לא מאפשר, אין יותר את התירוץ הזה, לא אצל הפצ"ר ולא אצל אף אחד. מה ראש הממשלה אמר? ראש הממשלה אישית אמר שאין שום בעיה לגזור עונש מוות, זה לא בסדר שסוגרים את האופציה הזאת בפני המשפחה עוד לפני שהתחיל המשפט, כך שאין שום מניע לדבר הזה במדינת ישראל. ואף אחד גם לא קם ואומר שהוא אישית לא רוצה לעשות את זה, אלא כולם מתחבאים מאחורי כל מיני סיסמאות ואמירות שזה הוא לא מרשה לי, זה לא יכול. אז הדבר הזה נגמר, ואני מקווה שהמשפחה הבאת תוכל ליהנות ממה שאנחנו ניסינו להשיג פה. בעצם קמתם בהפגנתיות ויצאתם, תגיד את זה? כן, יצאנו בהפגנתיות כי כמו שלא לא מסתכלים עלינו, אנחנו גם לא מסתכלים עליהם. ומה אתה חושב יקרה פה במשפט הזה? מה אותו מחבל יקבל? האם הוא ישוחרר בסופו של דבר? במערכת המשפט הזאת אי אפשר לדעת שום דבר. היינו כבר שופטים שגזרו דברים הזויים, זה לא פעם ולא פעמיים, אני לא יודע. מקווה שהוא ירכב כל החיים שלו בכלא, שיסבול כמה שיותר. נאבק על זה שהבית שלו יארס בהקדם, כל מה שאפשר נעשה. זהו, אם ישחררו אותו בעסקת שבויים כזו או אחרת, אני לא אופתע. זה מה אני יכול לעשות.